שלום רב לכם, כאן יקיר בר זוהר מהאינסטגרם, מהפייסבוק ומיוטיוב. עכשיו מתיחה על אברבנאל. התקשרתם למרכז הרפואי לבריאות הנפש על שם יהודה אברבנאל. כתובתנו קרן קיימת 15. הלו? כן? תשמעי, הנכדה שלי מפחדת מבני גנץ, והיא צועקת פה והיא בוכה. די, סבתא, די! אני אולי אעשה לך כלום! יא, תחפפי לי. טוב, תקשיבי, היא מפחדת מבני גנץ, ממש. את יכולה להסביר לה שהוא לא יבוא אליה בלילה? אחת החברות שלך? לא, זאת אם... הוא בן אדם טוב? בני גנץ, לא זה כלום? לא, אל תקריא את התמונה שלו. די כבר, עם העיניים הכחולות שלו, הוא מפחיד אותי. הוא מפחיד אותה, בני גנץ, מה אני עושה איתה? סבתא, אני אתן שתי סתירות. היא נותנת לי עכשיו גם סתירות. סבתא, תזהרי ממני. הלו? תשמעי, הנכדה שלי מפחדת מזה, איך קוראים לו? בני גנץ. לא, סבתא, אני צריך שתי כפות, די כבר. היא מפחדת ממנו, והיא מכניסה תמונות שלו מגוגל, והיא חושבת שהוא יבוא ויהרוג אותה. מה להגיד לה? יש לו עיניים של ינשוף. היא אומרת שיש לו עיניים של ינשוף. מה פתאום? הנה, תסבירי לה שהוא לא יעשה לה כלום, היא הופכת לי את הבית. סבתא, באת אליי, זו אחת החברות שלך? תגידי לה שאת לא חברה שלי. אני לא חברה שלה. היא לא חברה שלי. זאת מאברבנאל. מאברבנאל. מספיק. תירגעי כבר. תירגעי. היא מפחדת מבני גנץ, מה להגיד לה? סבתא, תיזהרי, אני בא ללכת להקליט בספר תורה. תדברי איתה רגע, גברת! הלו, לא רוצה לדבר, לא? תדברי איתה, חמותל, תדברי איתה! הלו. הנה, תדברי איתה, גברת! אלוהים ישמור, יא, אני עושה לה טיקטוק. תפסיקו לצעוק, תדברי איתה כבר! סבתא, שמי שאני עושה טיקטוק, כאילו. רגע, הנה, תדברי איתה! שכן, היא עושה טיק טוק עכשיו. היא עושה טיק טוק עם בני גנץ, גברת! היא עושה טיק טוק עם בני גנץ? כן, היא מפחדת, הנה, תעשי לה טובה, תן לה תפי אותו! שיו, די כבר סבתא! סמק סבתא, די כבר! תן לה תפי אותו, תן לה תפי אותו! היא מפחדת מבני גנץ, גברת! סבתא, די כבר על תרופות, סבתא, די, אלצהיימר משפיע עלייך! היא מפחדת ממנו! גברת! הנה, תדברי איתה, תדברי איתה! לא רוצה לדבר איתך, הלו. תדברי איתה כבר, תדברי! תשמרי! אז תדברי איתה! תשמרי כבר, די, הלו, כן, תוכלת מבני גנץ, מה יש בעיות, היום הכל פתוח. הנה, בבקשה, תראי איזה פה יש לה! תדברי. היום הכל מותר, היום הכל עושים, אז כן, אני מפחדת מבני גנץ, מה הבעיה? היא מפחדת מבני גנץ, הנכדה שלי! לא תצביעו לה בבחירות, יש לה עיניים גדולות כאלה, כחולות. הנה, אל תצביעו לה בבחירות, יש לו עיניים גדולות חומות! כחולות, סבתא. הנה, רק ביבי, רק ביבי! ביבי חתיך. הנה. ביבי חתיך, אין לו עיניים מפחידות. בבקשה, ביבי חתיך, הנה, בבקשה, ביבי חתיך! תגידי לה שהיא רק ביבי, תגידי לה כבר! די, לקחת... הלו! הנה, בני גנץ על הקו, תדברי איתו! תירגעי! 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 אנחנו נעשה תאונה! אנחנו נעשה תאונה! חמאס פתח! עד כאן יקיר בר זוהר, מהאינסטגרם, מהפייסבוק ומיוטיוב, מתיחה על אברבנאל ובני גנץ!